תראה, זו סיטואציה מאוד לא שגרתית, אני מקווה שאתה מבין את זה. אפילו הייתי אומר, תקדים בינלאומי, כן? זה משהו שאני לא נתקלתי בו בספרות המקצועית. וזה... תשמע, אני חייב להודות שאני די חדש בתחום, ואני חושב שאולי מישהו קצת יותר מנוסה ממני... מה נראה לך? הייתי בא לפה עם מישהו אחר, היה מסכים לטפל בי? סליחה, לא התכוונתי. לא, לא, זה בסדר. שלא תבין אותי לא נכון, זה כבוד גדול מאוד בשבילי לעבוד עם סמל לאומי, כמוך. סמל לאומי עלק. כולם עושים ממני צחוק. כאילו אני קריקטורה ולא אדם אמיתי עם רגשות. וזה משהו חדש, התחושה הזו? פעם לא הרגשתי ככה, כשאבא היה חי. היום כל דביל מפרון מצייר אותי, כאילו אני אשם בכל מה שהולך פה. אני אפילו לא יודע מה לענות להם. הזכרת את אבא. כן, הוא אבא שלי, דוש, הקריקטוריסט. רגע, אתה מדבר על המאייר שצייר אותך? אלא מה? כשאבא שלי היה מצייר אותי, תמיד ידעתי מה להגיד, מה לחשוב. ועכשיו הוא מת. ואני כמו דג, פותח פה ולא יצא כלום. איך הוא עשה לי את זה? אתה כועס עליו. לא בא לי לדבר על זה. זה מה שעושים פה, סולף. אתה יודע, מדברים על זה. מה הוא חשב לעצמו? תקע אותי עם כובע טמבל וסנדלים לנצח. ומה אם בא לי להוריד את הטלטל, או ללבוש נעלי ספורט, או לגדל זקן? אתה יודע בן כמה אני? 70 פלוס. מה אתה אומר? דווקא לא נראה. נמאס לי להיות ילד נצחי. אף אחד כבר לא לוקח אותי ברצינות. גם לאבא נמאס ממני בסוף. בשנים האחרונות בקושי צייר אותי. נהיו לו חברים חדשים. ואתה יודע מה הכי גרוע? בלעדיו אני לא יודע מה להגיד. מי אני? בשביל מה אני טוב? הלווה והייתי נמחק פשוט וזהו. אבא שלך נפטר לא מזמן, אני מבין. בערך, לפני 20 שנה. תסביך, אב. לא פתור. התחקה ממושכת של אבל. משבר. זהות. חמור. אוקיי, סוליק. נראה לי שאני אוכל לעזור לך. אם אתה מוכן. כמובן. שנתחיל?